מזל טוב ליהודה, לסבים, לסבתות. יהודה היום זכה, ברוך השם, שהיום בדיוק סיימנו, מסיימים את חלק ח' בתלמוד עשר ספירות. ולכן היום גם נעשה סיום, וגם נגיד דבר תורה מהסיום, וגם דבר תורה לכבוד בר המצווה. אז קודם נעשה את הסיום. אומר, בקומת זירנפיק התלבשו שהוא לא לפחד מהאנגלית של חוכמת הקבלה. בקומת המלכות ובקומת זירנפיק התלבשו שהוא זיווג דיבור, ואחר כך שאר הפעולות על ידי זין פעולות שנדברו לעיל בעתיק, ובזה נשלם פרצוף במחרנפיק והצילות, ואחר שנשלם לגמרי פרצוף אריחנפין ונוקבה, הגיע זמן תיקונה של קומת בינה דנקודים, שהיא הבבים עדי הצילות, וגם עליהם עברו אותם זין הפעולות שנגברו לעיל עד שנגמרו, ועל דרך זה כל שם פרצופי הצילות עד לנשמת אדם הראשון, ולהלן בתשובת סיבה ומסובב שבסוף לוח התשובות שבכלל התבהרו כל הצד יקחת פעולות שהיו ביותר פרצופי הצילות על סדרן בזו אחר זו ומשם תדרשם. בחלק ח' בתלמוד עשר ספירות מספר לנו כיצד נבנה עולם הצילות, וזה מאוד מאוד קשור לבר מצווה, מכיוון שאחרי שהייתה שבירת הכלים, שזה דומה למה שאדם נשבר בחייו וקוראים לו מקרים רעים, אז הוא צריך לתקן את חייו מחדש, הוא רוצה לבנות את האני שלו, והשאלה היא כיצד אדם בונה את האני שלו. למדנו היום דבר נפלא בבוקר, לפנות בוקר למדנו שעליית ביקוש נקרא עליית מן, עליית ביקוש, ולא משנה למה היא קרתה, גם אם היו איסורים גדולים, אדם קיבל מכה חזקה, אדם קיבל קורונה, קרה לבן אדם משהו ולא משנה מה, אז הוא צריך לעלות ביקוש. וכאשר הוא רוצה לעלות ביקוש, אומר השורש של הביקושים כולם, זה שאדם רוצה להתקדם כדי להגיע לשלמות שלו. כאשר אדם לא עושה את התיקון, כשבן אדם מרגיש איזשהו כאוס בחייו והוא רוצה לעשות, מבין שככה אי אפשר שיקרה, ככה אי אפשר להישאר, אז הוא צריך לדעת שההתקדמות שלו, התיקון היא מטעם זה שהוא רוצה להתקדם. בגלל זה נותנים לנו איסורים מלמעלה. כל איסורים אדם צריך לעצור לרגע ולא לשאול איך להפר את האיסורים, אלא לשאול מה זה בא לעבוד לי, לאן אני רוצה להתקדם. כי הבורא לא מתבלבל. הבורא ברא את הבריאה כדי להתאים לנבריו, וכולם צריכים להגיע להטבה השלמה. ואם בן אדם קוראים לו דברים בחיים, הוא צריך לדעת שהבורא מדבר איתו. הוא משוחח איתו ואומר לו, אתה צריך להתקדם. לכן זו השפה של הבורא אלינו. הוא מדבר אלינו בלשוננו. גם הקורונה שקורית עכשיו היא לא כדי שנתגבר על הקורונה, זה רק המשחק ילדים, זה כמו שילדים משחקים בגולות, אלא הקורונה נועדה כדי שאנחנו נחשוב איך אני יכול עוד להתקדם לדבקות בהשם. ומפה נעבור לדבר התורה לכבוד בר המצווה. אז יהודה היקר, יש לאדם שלוש אהבות טבעיות שהן אהבות שמשלימות את כל אהבתו בחיים. שלוש האהבות האלה הן אהבה לתורה, אהבה לקדוש ברוך הוא ואהבה לישראל. שלוש האהבות האלה, ברגע שכולם באים בשלמות, אז הן אהבות שלמות. כאשר אדם אומר אני אוהב רק את התורה, הוא טועה. היה איזה חסיד שעשה שלוש שנים
תענית, תענית, שהתענית הייתה שהוא לא מדבר שום דברי חול, הוא מדבר רק דברי תורה ותפילה. היהודי הקדוש מפשיסחה הלך ואמר, תקראו אליי לחסיד הזה. קרא לחסיד, שאל אותו, אמר לו, אני בשמיים אומרים שלא שומעים ממך כלום. אומר לו, ועוד אמר, אני שלוש שנים כבר לא אומר כלום, רק דברי תורה. אומר לו, אבל יש גם דברי הבל שצריכים לדבר, אתה לא מדבר מה שצריך לעשות ביום יום. אומר לו, מה הרב אומר לי לדבר דברי הבל? אומר לו, לא, דע לך שיש אנשים שמדברים דברי תורה, ומה שהם אומרים זה דברי הבל. ויש אנשים שמדברים דברים רגילים, אבל הם דברי תורה. זה חשוב למה אדם מכוון את דבריו. גם בדברי היומיום אפשר לדבר דברי תורה ודברים פנימיים, דברים של עבודת השם. לכן, אם אדם אומר במסכת יבמות, גוף פת, עמוד פת, אומרת הגמרא, אדם שאומר אין לי אלא תורה, אין לו, גם תורה אין לו. אם אדם אומר אין לי אלא תורה, גם תורה אין לו. מה זאת אומרת? האדם לא יכול לחיות רק עם תורה. יש גם את עם ישראל, יש גם את הקדוש ברוך הוא. הוא ראה את הקודש, ברוך הוא וישראל, אחד הם. אלה שלוש דברים שאדם צריך להקפיד עליהם. כאשר אדם מקפיד על שלושת הדברים האלה, אז חייו הם חיים מלאים. יהודה, אתה עומד היום בפני הגדלות שלך. אתה צריך לתכנן את חייך, אתה מתחיל לקחת אחריות. לא אחריות כל כך גדולה, עדיין אתה במסגרת ההורים, אבל אתה מתחיל לקבל אחריות. האחריות שלך זה שלוש האהבות האלה. לאט לאט אתה צריך להרגיל את עצמך לבנות כלים נכונים לאהוב את עם ישראל, וזה כל חבריך. להרגיש שאתה רוצה להיות מחובר עם עם ישראל, להרגיש שאתה אוהב את התורה, רוצה דרכה ללמוד את דרכי החיים ולאהוב את הקדוש ברוך הוא. כדי שאדם יוכל לתכנן את חייו נכון, מה שחשוב זה השאלות שהוא שואל את עצמו בחיים. כשאתה מתחכך בתוך עצמך, כשאתה שואל מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, מה התורה רוצה ממני, מה אני רוצה, איך אני יכול לאהוב את עם ישראל, שאלה השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו, במקום השאלות איך אני אשיג יותר הנאה, איך אני אנצל את העולם ליותר תענוג, איך אני ארוויח יותר כסף, איך אני אהיה יותר מנגליק או יותר גדול, אז הדברים האלה הם דברים לא אמיתיים. השאלה שלנו את עצמנו היא קובעת את דרך רוחנו. אני מאחל לך, יהודה, שבעזרת השם תצליח לפגוש את ג' האהבות האלה, אהבה לתורה, אהבה לעם ישראל, אהבה לקדוש ברוך הוא. אי אפשר את אף אחד בלי הדבר השני, שלושתם ביחד נאהבים את האהבה השלמה, את הבנייה הנכונה של היהודי, בעזרת השם. תעלה מעלה מעלה, יהיה רב גדול בישראל, תעשה נחת לאורך, תכתוב תורה, אתה תפיק מעצמך בעזרת השם תורה, וילמדו ממך רבים. ההורים היקרים שעמלו קשה גם בזמן הקורונה לעשות את בעל המצווה הזה, בעזרת השם תסכו לרוב נחת מיהודה ומכל יוצא חלקכם, ותראו בנים לבניכם ובנים לבנותיכם שעוסקים בתורה, הולכים בדרך השם. בעזרת השם תצליחו הן ברוחניות והן בגשמיות, שיהיה מזל טוב לכל האורחים בעזרת השם. אמן.